היי, מה המצב חברים? אנחנו ממשיכים הפעם עם עבודה עם Amazon Web Service, ואנחנו בעצם נרים מחשב עם מערכת הפעלה אובונטו, כן, EC2, ונחבר אותו לדאטאבייס, אבל במקום שנתקין את הדאטאבייס על אותו המחשב, אנחנו בעצם נשתמש בסרוויס של Amazon Web Service, Relational Databases, ש... אנחנו יכולים לייצר אותם מפה בעצם. אז אנחנו יכולים מפה לגשת ולייצר את אחד מהדאטאבייסים הסוגים האלה. MySQL, MariaDB, PostgreSQL, זה מה שאנחנו נייצר עכשיו. פה מגדירים איזה גרסה זה של פוסטגרס. כרגע אנחנו נעבוד רק עם האופציות החינמיות, וניתן פה שם, master username, אנחנו נצטרך את זה אחר כך בשביל ה-connection string שלנו, password, אני עושה password מאוד פשוט כדי שיהיה קל לזכור את זה, אוקיי, DB Instance Class, פה מפה ואילך, אין פה שום דבר מיוחד, אולי הגודל למי שרוצה לשים לב, אבל כרגע תשאירו את הכל על האופציות הסטנדרטיות, כי רק אני רוצה להראות איך לחבר בעצם את ה-EC2 לדאטאבייס הזה. Database Authentication עם Password, תשאירו הכל דפולטיבי. Estimated Monthly Cost, Amazon Free Tier is available for you for 3-1, אחלה. אוקיי, אנחנו רק נצטרך אחר כך לעשות משהו שקשור ל-Security Groups, אבל אנחנו נעשה את זה תכף. אז Creating Database. אוקיי. יש לנו פה את הדאטאבייס הזה, אז בזמן שזה Creating, אנחנו נחזור לקונסול של ה-EC2, ומפה אנחנו נייצר EC2 חדש. אז launch instance, כן, בבקשה, כן, נלך אל ה-free tier, אמזון, בעצם לא אמזון, ה-Ubuntu server, משתמש בו, כרגע גם כן, כל אלה לא ממש משנה, כל אותו דבר, זה נשים לב שזה עם ה-VPC, אנחנו נצטרך שזה יהיה אותו הדבר גם על ה-RDS שלנו. לא משנה פה עוד שום דבר. גם פה. כרגע לא מעניין אותי, וגם פה לא. פה, ב-Security Group, אנחנו בעצם צריכים שיהיה לנו את ה-SSH, ואנחנו נרצה להתחבר בעצם לפוסטגרס שלנו. אז בואו נשאיר את זה רגע ככה, אני פשוט אספתי את הרול הזה. Review and launch the source man is bad, נכון. נכון. אותו הדבר. אוקיי, launch. סבבה, תשתמש בזה ותגיד לי הכל טוב. אחלה, אז זה עובד, בוא נחזור רגע אל החבר שלנו שם, RDS. אוקיי, אז פה יושב הדאטאבייס שלנו, בתקווה שהוא סיים את ההתקנה. אוקיי, אז אנחנו מפה נראה, והוא עדיין ב-creating. בוא ניכנס אליו רגע ונסתכל. אוקיי, ה-security group שלו זה ה-default. אוקיי, אנחנו יכולים להיכנס רגע לראות מה קורה פה. אוקיי, ואם אנחנו רוצים בעצם לעדכן את הסקיוריטי גרופ הזה, אז אוקיי, אינבורד רולס כולם ואוטבורד רולס כולם, אז זה די בסדר, זה כרגע אפשר לנו להתחבר בלי בעיה, אני מקווה. אוקיי, אז בוא נראה אם זה כרגע מה קורה עם מי נמצא פה. אוקיי, אז זה ה-EC2 שלנו, זה המחשב. אוקיי, okay, זה רצה אובונטו, אנחנו יכולים בעיקרון לעשות לזה קונקט. אוקיי, זה הפאבליק IP שלנו, היוזר נאם. בואו נתחבר פה. אוקיי,
יופי, אז אנחנו פה מחוברים. אז פה, מפה אנחנו נתחבר בעצם ל-RDS, אז בואו אני אעשה דופליקט לחלון הזה, ואנחנו פה מהחלון הזה נחזור אל ה-RDS, מקווה שזה כבר סיים עד עכשיו. נו, נו, מה יהיה? קונפיגורינג. נו, נו, באמת, אמזון, מה המצב איתכם שם? אוקיי, בוא נראה, יש לנו פה איזה משהו שאנחנו צריכים לדעת, בעיקרון האנד פוינט אנחנו צריכים לדעת אותו, אז בוא נעשה דבר כזה, אני פה אתחיל להכניס, זה איזשהו דרך להתחבר מה-EC2, ברגע שאנחנו נתקין את הקליינט, נוכל להקליד את הפקודה הזאת, ופה אני אכניס את הכתובת של ה-RDS, הפורט, היוזרניים והפסוורד אני אקליד לו אחר כך, אבל ה-DB name, גם כן קוראים לו פוסטגרס ל-DB הבסיסי שמקבלים, כי עוד לא יצרתי DB בתוך הדאטאבייס שלנו, DB ספציפי, יצרתי רק את מה שבתוכו אנחנו יכולים לשמור עוד כמה דאטאבייסים. אוקיי, אז עם הדבר הזה אני אוכל להתחבר, אז בואו גם מפה נתקין רגע את הקליינט של פוסטגרס, אז זה 12.5 קליינט Ubuntu, בוא נראה מה יצא לנו. פוסטגרס, זה לינוקס טאונות. זה דווקא היה נראה דווקא פקודה טובה שם. כן, נדמה לי שזאת תהיה פקודה טובה. בוא ננסה. אחלה, נראה שזה התקין, אז אמור להיות לנו פה את האפשרות להקליד את הפקודה הזאת שכתבתי כאן, אז בואו רק נוודא באמת שה-RDS כבר סיים את הקונפיגורינג שלו ואת כל העניינים, אז הוא בבקינג אפ, טוב, יכול להיות שזה יעשה לנו איזושהי בעיונת, אז אם לא, אם זה יהיה בעיה אז אני אחכה רגע ואז נמשיך. בכל מקרה, זה טסט DB, בוא נתחבר, בוא ננסה לפחות. אז לא עם זה, אני רוצה את הפקודה הזאת. איזה מוצאתי את כל הדבר הזה. אתה יצא עקום כזה, רגע זה בטח לא יעבוד. סליחה. הבנתי מה קרה. כן, את כל הפקודה הזאת, ורק צריך לשים לב שפה אני צריך להוסיף את הדבר הזה, כי אם זה יעשה לי בעיה. אז copy, ופה נעשה paste, ו-enter, password. אוקיי, בוא נחזיק אצבעות. אוקיי, אז זה עוד לא מצליח להתחבר, בוא נראה שלא פספסתי איזשהו משהו.
אני בינתיים מחכה שזה יסיים פה לעשות את הבקאפ, יכול להיות שזה מה שמונע את ההתחברות, בכל מקרה אני אבדה שאכן הסקיוריטי גרופ שלנו הוא הסקיוריטי גרופ הדפולטיבי, הפורט הוא הפורט הנכון, הכתובת העתקתי אותה כמו שצריך, בוא נבדה את זה. נראה שכן. והסקיוריטי גרופ, בוא נסתכל עליו שוב פעם. אוקיי, אאוטבאונד כולם, ואינבאונד כולם. All traffic source מהסקיוריטי גרופ הדפולטיבי. אוקיי, אז כל עוד אנחנו אמורים להיות עם הסקיוריטי גרופ הדפולטיבי שלנו פה באינסטנס שלנו הזה, אז לא אמורה להיות בעיית סקיוריטי, אז בואו נראה הסקיוריטי גרופ שלנו. זה סקיוריטי גרופ אחר, זה לא סקיוריטי גרופ הדפולטיבי. אז מה שנעשה, אז מה שאנחנו נעשה זה אנחנו נגדיר סקיוריטי גרופ חדש ל-RDS. אז בואו נלך לשם רגע. DB Security Group name cannot be edited of a creation. בסדר, בסדר, אוקיי, הכל בסדר. Inbound, אז בואו ניתן לו את הפוסטגרס שלו, כן, זה מה שחשוב לנו, ושיקבל כרגע שיקבל מכולם. אוקיי, והאוטבאונד כרגע אני לא רוצה זה, אז זהו, זה בסדר. אז עכשיו יש לנו סקיוריטי גרופ חדש. סקיוריטי גרופ החדש הזה, יש לו גישה לפורט של ה-PostgreSQL, ואנחנו יכולים ללכת אל ה-RDS, ובתקווה שנוכל להתחבר אליו עכשיו. אוקיי, אז פה נגיד לו איזה סקיוריטי גרופ להיות. אז אני לא רוצה את זה, אני רוצה את הסקיוריטי גרופ הזה, DB סקיוריטי גרופ. זה מה שאני רוצה שיהיה לנו. את זה. אז בוא נחזור רגע אחורה. והסקיוריטי גרופ, DB סקיוריטי גרופ שלנו, אנחנו נבחר אותה. אוקיי, אז סבבה, אז עכשיו זה אמור להיות בסדר. וזה ב-available, אוקיי, אז אם אנחנו עשינו הכל כמו שצריך, אם נחזור לפה ונריץ את הפקודה הזאת שוב פעם, אז אנחנו אמורים להתחבר, והתחברנו.
אוקיי, אז עכשיו אנחנו פה בפוסטגרס, אנחנו יכולים בעצם להקליט בו כל מיני פקודות של פוסטגרס, ואנחנו אומרים להיות יכולים בצורה הזאת לבנות פה איזשהו דאטאבייס, כמה טבלאות, ובעצם אחר כך נראה לכם איך לבנות איזושהי תוכנה קטנה שתשלח הודעות, נגיד עם פייתון לדאטאבייס הזה, והפייתון יוכל לשבת בעצם על האובונטו שלנו, והדאטה יהיה מוכסן פה ב-RDS הזה, וזה משהו שקצת ארכיטקטורה קצת יותר מבוזרת כזאת, יש לזה כל מיני יתרונות, אז מקווה שזה עזר למישהו, ויאללה, תראה בפעם הבאה.